אז ערב טוב, שמי ענת סרגוסטי ואני אנחה פה את הערב הזה ואני מתחברת לנועה בכל כך הרבה מעגלים, תכף נדבר על זה. ולפני שנתחיל לצלול לתוך החיבור או לא חיבור או ניסיונות לחיבור בין האידיאולוגיה של השמאל לבין הפנתרים השחורים, אני רוצה להזמין את טלי קמינר, אחותו של נועם, אחות הקטנה של נועם. ערב טוב. אז אחרי ערב אחד על רגעים בתולדות השמאל העצמאי בישראל, ועוד אחד על השמאל העצמאי בישראל, הערב הזה הוא יהיה על היחסים בין הפנתרים השחורים והשמאל העצמאי בישראל. לצערי, סמדר, כרמל ומתן יצטרכו להמשיך בפרויקט הזה, בפרויקט המשמעותי הזה עוד הרבה שנים, שבנסיבות אחרות כמובן שנועם היה נהנה מהסדרה הזאת בצורה יוצאת מן הכלל. נועם לא היה עוד בן 20 כשתנועת הפנתרים השחורים התחילה לפעול בארץ, אבל המודעות הפוליטית והחברתית שלו כבר אפיינה אותו כמובן, כך שלא היה ספק שהוא עם הפנתרים השחורים. בתמונה הזו שאתם רואים, הבחור שככה מגן על עצמו מפני מכות של שוטרים זה נועם בהפגנה של 1 במאי של הפנתרים ב-70 או 71, לא יודעת, ב-71. עכשיו, התמונה הזאת התפרסמה בעיתונות הישראלית, ואם אני לא טועה, זה בטח הייתה הפעם הראשונה שיהיה תמונה של נועם קמינר בעיתון. אבל עזבו תמונה, יכול להיות שזה גם פעם ראשונה שהוא חטף מכות בהפגנה, זה בטח לא הפעם האחרונה. ואם הפעם הראשונה שהוא חטף מכות בהפגנה זה בהפגנה של הפנתרים השחורים, אז כבוד. נועם הוא אחי הגדול, כמו שענת אמרה, או שאני אחותו הקטנה. כמובן שהוא חסר לי כל יום. ואירועים שכאלה הם קצת מקהים את הכאב. אז תודה רבה, תודה שבאתם, וכמובן בשמי ובשם כל משפחתי. תודה טלי. יושבים פה בקהל אנשים שהכירו את נועם מקרוב, אבל אני רואה שיושבים פה בקהל אנשים שלמדו עם נועם בבית ספר. נועם היה מגובש פוליטית מגיל מאוד מאוד צעיר. אנשים שלמדו איתנו, אני למדתי עם נועם מכיתה ז' בבית ספר, והיינו חברים מאוד מאוד טובים, ויש פה כמה אנשים שהיו איתנו באותו מחזור, וכולנו הסתכלנו אל נועם, כי הוא היה כבר, הוא ידע, כבר הייתה לו תפיסת עולם מגובשת, הוא ידע מה זה שמאל, הוא ידע מה זה פערים חברתיים, הוא ידע כל מיני דברים, אולי לא השתמשו אז במילים האלה, אבל הוא ידע את הדברים האלה, כי הוא ינק את זה מהבית. נמצאים פה ראובן ודפנה שהנחילו את האידיאולוגיה הזאת לבני משפחת קמינר, ואני מודה שזה היה קצת מעורר קנאה, כי הדברים היו, הוא ידע לקרוא את המציאות בצורה שאנחנו לא כל כך ידענו, היינו בתיכון, כשההפגנות של הפנתרים השחורים התחילו, ואני יכולה להעיד על עצמי שזה היה, היו אירועים שמאוד עיצבו את התפיסת עולם שלי, גם להמשך, זאת אומרת את ההבנה של מה זה להיות, אז הייתי נערה מזרחית בירושלים בשנים ההם שהפנתרים יצאו לרחובות, וזה אפשר לי ולבטח רבים אחרים להבין איך העולם בנוי ואיך הכוח מתחלק ואיך המשאבים מתחלקים ומי מקבל יותר ומי מקבל פחות. ולפני כמה שנים עשיתי, הייתי מעורבת בסדרה על מה שנקרא, נקרא על צד שמאל, על השמאל הישראלי, ובעצם הסדרה ניסתה לפרק את האתוס הזה שכאילו השמאל הקים את המדינה ומה המשמעות של השמאל הקים את המדינה. ובמהלך הסדרה למדנו כל מיני דברים על המתחים האלה בין מה שנקרא השמאל שזה מפאי לבין שמאל אחר שלא היה מזה שהקים את המדינה, או שהקים את המדינה אבל לא קיבל את ההכרה הזאת שהוא הקים את המדינה.
והיחס של המפאי הזה שנחשב לשמאל לכל מיני קבוצות חברתיות בישראל, הפלסטינים, המזרחים, נשים וכולי. קומוניסטים בוודאי. וזה פרק את כל הפרדיגמות האלה, כאילו שהשמאל הקים את המדינה, כי זה לא היה כל כך שמאל, או לפחות ערכים של השמאל, כמו שאנחנו מבינים אותם, של שוויון, חירות ואחוות עמים, לא כל כך היו נר לרגליהם של, של ראשי המדינה אז, לפחות לא כלפי האוכלוסיות מיעוט האלה. ובין השאר קראתי כל מיני דברים, ו... ההשגה שלה באופן שונה ממה שלימדו אותנו בבית ספר. ואגב, המחאה, נדמה לי שהמחאה הראשונה של המזרחים בארץ הייתה ב-1952 במעברה ליד חדרה, מעברה של תימנים, שהקיבוצים בסביבה, אפרופו שמאל, הקיבוצים בסביבה האשימו אותם שהם גונבים להם דברים. ומה? אין שמר, נכון. ואישה בשם רזל הוקטה על ידי השומר שנשלח מטעם הקיבוצים לשמור על הרכוש של הקיבוצים, והבן שלה שחזר מהצבא מאוד כעס על מה שעשו לאימא שלו, והתפתחו שם מהומות והפגנות ועימותים במשטרה, והיו הרבה מאוד עצורים, ובן גוריון נדרש לעניין הזה, וזה התפשט אחר כך למעברות אחרות בארץ, ואחר כך זה נרגע רק כששחררו את כל העצורים האלה מהכלב ומבית המעצר, וניסו להרגיע את הרוחות. אחר כך זה פרץ שוב בוואדי סליב, בהפגנות שהיו בוואדי סליב, ואחר כך בן ארוש היה מראשי ההפגנה של וואדי סליב, ניסה להקים מפלגה או הקים רשימה לכנסת ולא הצליח להיכנס לכנסת, ואז בעצם באו הפנתרים השחורים, שעשו את זה אולי הרבה יותר גדול, הרבה יותר מהדהד, ואני חושבת שההשפעה שלהם על המציאות של ישראל מאז היא מאוד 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 עמוקה, והרבה דברים שקרו מאז ינקו את השורשים ממה שהיה עם הפנתרים השחורים, ומעט יודעים על הקשר שהיה בין מה שנקרא אז שמאל, טלי אמרה יפה, שמאל עצמאי, אהבתי את המונח הזה. כן. של השמאל העצמאי, שזה לא היה הממסד, לבין הפנתרים השחורים. אז לצורך הדיון הזה יש לנו שלושה דוברים משובחים. דוקטור יאלי אשש, היסטוריונית חברתית של ארץ ישראל, פלסטין ומדינת ישראל במאה ה-19 וה-20, מרצה למגדר והיסטוריה באוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת בר אילן. הקימה יחד עם פרופסור חררדו לייבנר את המעבדה להיסטוריה שבעל פה באוניברסיטת תל אביב, וחברה מייסדת בפורום היסטוריוניות במרכז המחקר הפמיניסטי אישה לאישה, ואני מכירה אותה המון שנים, ואישה מצוינת ומרתקת. ג'וי ביינין, הישר מפאלו אלטו, פרופסור אמריטוס להיסטוריה והיסטוריה של המזרח התיכון מאוניברסיטת סטנפורד, בוגר אוניברסיטת פרינסטון, האוניברסיטה האמריקאית בקהיר, וגם האוניברסיטה העברית בירושלים. הוא היה נשיא האגודה ללימודי מזרח תיכון בצפון אמריקה בתחילת שנות ה-2000. הוא בילה בארץ שתי תקופות, ולזכותו ולגורלו היטיב איתו שאחת התקופות הזאת הייתה בזמן שהפנתרים יצאו להפגנות. אז בבקשה, ג'וי. ג'וי יודע עברית, והבטחתי לו שאם הוא יתקשה אז הוא יכול לעבור לאנגלית, או לפחות להשתמש, אז תסלחו לו על השפה השבורה, הוא לא השתמש, והוא הגיע רק אתמול לארץ, חזרה. ורובן אברג'יל, כבוד ממנהיגי הפנתרים השחורים בשנות ה-70, שממשיך להיות פעיל כל צלול כפעיל פוליטי וחברתי מאז. אני ראיתי אותו במחאה של 2011 עומד שם, וזה היה מאוד מרגש לראות שזוכרים שההיסטוריה לא מתחילה אף פעם, היא תמיד נמשכת, תמיד יושבת על כתפיים של אחרות ואחרים. אנחנו צריכים לדעת שחלפו כמעט 50 שנה. אפשר לראות שהמיקרופון... כמעט, כן.
את זה. אולי ישים את זה. 47 שנה. הזיכרון לא נשאר כפי שהוא היה. אז אני אומר שאנחנו לא רשמנו יומן ואין לנו סדר יום, ומה שבלבל את המערכת הפוליטית זה שאנחנו בעצמנו לא ידענו מה אנחנו עושים, וכל פעם עשינו משהו מתוך איזה דחף רגעי, ולאחר מכן זה יתגלגל. ובתוכנו היו גם אנשים ששיתפו פעולה עם המשטרה, והמשטרה אף פעם לא קיבלה מידע נכון, כי גם הם בעצמם לא ידעו מה אנחנו עושים. אז כשקראתי את הכתבות הראשונות, אז פשוט התחלתי להבין שזה לא, זה לא אני, וזה בטח לא החברים שלי, שהתחילו לשים לנו איזה מסגרות ואיזה כותרות, כן? לעוכרי ישראל, לא שירתו בצבא, אנטי ציונים, כל הדברים האלה, המפוצצים האלה. ואני לא ידעתי מה זה לאנטי ציוני, לא ידעתי מה זה לעוכר ישראל, לא ידעתי מה כל הדברים האלה, זה היו ממש מוזרים לי. גם לא הייתי צריך להישבע ולומר שאני כן ציוני, כי בפגישה עם גולדה היא הסבירה לי טוב מאוד מי אני. היא אמרה לי, אתה יודע שהפנתרים השחורים הם אנטישמים. אמרתי לה, אבל אני לא. אבל היא אמרתי, אבל הם כן. איך אתה בוחר שם של אנטישמים? אחר כך היא אומרת, איך אתם זורקים בקבוקי מולוטוב על יהודים, יד יהודית שתרים יד על יהודים. ולאט לאט התחלתי להבין שזה לא מעשה ציוני. ומאז אימצתי את הדרך שלי לעשות מעשים שלא הולכים יד ביד עם הציונות. אז כמובן שברגע שאני יוצא לרחוב, אני יודע שאני הולך לחתור תחת האושיות של התנועה הציונית. ובפרט כשבפעם הראשונה בחיים שלי פגשתי אשכנזי לדבר איתו בגובה העיניים, ושהוא יספר לי מהמקום, ונאמר, הפריבילגי נקרא על זה, כן, מהמקום הזה כמה הוא מזדהה איתי. והראשון האשכנזי שאמר לי את זה, זה היה דווקא חיים גורי. בשיחה בארבע עיניים, העשן של הפייפ שלו בא עליי ככה, ומספר לי כמה מאמץ היה קשה להקים את המדינה הזו, וכמה הוא תרם את החלק שלו, והוא מצפה מאיתנו, הפנתרים השחורים, שנמשיך לתרום למדינה ולשמור על אופייה של המדינה. זה, בוא נאמר, איש שמאל של... שבשנים, כלומר לאחר מלחמת השחרור, התחיל להסתובב במקומות וכנראה משהו יעיק עליו. אז אני הבנתי שאין הבדל בין חיים גורי לדן בן אמוץ או לעמוס קינן. והם דווקא תמכו בנו, הם ליוו אותנו, הם חיבקו אותנו. הכל, אבל אני הבנתי, לאט לאט הבנתי, שאחרי אירוע מסוים, שאנחנו שם ביחד, הסיכוי שהוא יקבל מכה היא אפסית. אבל אתה יכול להבין למה הם חיבקו אתכם? מה היה האינטרס שלהם אני אגיע לזה. והסיכוי שאני אקבל מכות, הם סיכויים גבוהים מאוד. אז כשהאחים שוורץ בירושלים קיבלו מכות, רצח, אבל מכות, אבל להם היה להם גב חזק, והם היו אחים בריאים, חסונים. אני חושב הקרשים של המשטרה נשברו על הגב שלהם, כאלה חזקים. אם אני הייתי מקבל מכה אחת, הייתי מתחת לאדמה. והם עמדו שם חזק מאוד, ואני התפלאתי, אמרתי, וואו, תראה, האנשים האלה מוכנים לקבל את המכות האלה בשבילי, וככה נועם, וככה אחרים. אז לא יכולתי לקבל את זה
אוקיי. אז החברה האשכנזית, המפאיניקית, שהתעמרה בנו והובילה אותנו עד לאן שאנחנו היינו בשנות ה-70, ששם התחלנו להבין את, בנוער, את כללי המשחק. עדיין לא הייתה לנו, בכל אופן נדבר בשמי, לא הייתה לי את התובנה מה הסיבה, מה הגורם, למה הם מתנהגים אלינו ככה, למה הם מפלים אותנו לרעה, למה הם הפכו אותנו לחוטבי עצים ושואבי מים. לא ידעתי את כל הדברים האלה, וגם לא היה לנו את הרב גוגל לשאול אותו. היום כל ילד חופר ומוצא את כל הדברים, הוא יכול למצוא גם אותי שמה. אבל אנחנו לא ידענו כלום. אז כשעמדתי מול החברים הראשונים שלי, האשכנזים, שקראו לעצמם בשמות, איך אומרים, שיח, קיח, אני יודע, חיים הנגבי ואריה בובר וכל האחרים האלה, שמות שהם ידעו אפילו להגיד מי הם. אנחנו אנטי ציונים. אני לא ידעתי מי אני. אני ידעתי שאני ילד מרוקאי שגדל בשכונת מוסררה, שסובל מ, איך אומרים, מרגליהם או מרגלי הקלגסים, ושהחיים שלי היו בזבל. לאט לאט התחלתי... את זה כן ידעת, זאת אומרת כשקמת ויצאת ל... כשידעתי שהחיים שלי בזבל, אלה היו חיים ללא תוחלת. לא, היום אנחנו שואלים את האנשים, על מה אתה חולם כשאתה תהיה גדול? אני קודם כל אף פעם לא חלמתי. אם כבר היה לי חלום, עד התקופה של הפנתרים, 1971, אם היה לי איזה חלום, החלום היחידי זה שאני עבריין עם שם, שיכבדו אותו בבתי הסוהר. זה החלום הכי גדול שהיה לי. לא האמנתי לרגע שאני אעמוד יום אחד ואביע את הרגשות שלי או את הגיגים שלי אל מול ציבור או אל מול הממשלה או מול השוטרים. בקושי ידעתי להביע את הרגשות שלי, הייתי בחור מופנם, הייתי מלא זעם וכעס. וכשהקמנו את התנועה של הפנתרים, הבנתי שהחלום שחלמתי, כבר הייתי בגיל 28, שהחלום שחלמתי הולך לאיבוד. 28 שנה עבדתי על זה שאני עבריין עם שם, אני צריך לוותר עליו. אבל אני יוצא לדרך בלי ארגז כלים. יש לי ארגז כלים שאני יודע לעבוד איתו מצוין. ופה אני מוותר על הארגז כלים הזה, ואני מחשבות אישיות ופעולות אישיות, אני צריך לשנות את דרכי ולהתחיל לפעול קולקטיבי. להתחיל לעבוד קולקטיבי, ואני לא יודע איך עושים זה, אני לא יודע איך מדברים עם אנשים, אני לא יודע איך מחברים אנשים. אני לא יודע, אני יודע איך מחברים אנשים בעולם שבו אני הייתי חי, אבל לא כזה. אז אלה היו, איך אומרים, השנים הראשונות הקשות ביותר בחיי, שעשיתי דברים, פעלתי עם קבוצות של אשכנזים, מה שאמרתי קודם, אבל לאט לאט התחלתי להבין עם מי אני צריך להיות ועם מי לא. ידעתי מי אלה האנשים שלא מוכנים לוותר אפילו במעט על הפריבילגיה שלהם. ומצאתי אנשים כאלה שאומנם אפילו קיבלו מכות בהפגנות שלנו, הלכנו כברת דרך ביחד. ולמרות זאת הם הלכו הביתה, הלכו לחיים השקטים והטובים שלהם, ואני חזרתי למקום של 10 בחדר אחד, בתנאים קשים, ומשטרה שיושבת לך על הגב מהבוקר עד הערב. אפילו כשכבר נהיינו תנועה פוליטית, המשטרה לא עזבה את הבית שלי. קבוע ישבו 3 שוטרים מהשבק, מהיחידה לתם, הלשכה לתפקידים מיוחדים, ולאיש מודיעין. שלושתם היו יושבים מבוקר עד ערב ליד הבית שלי כל הזמן והתקופה הזו של הפנתרים. זה הכעיס אותך שהאשכנזים האלה חוזרים אל הבתים הנוחים שלהם, ואת אומרת,
אתה כעסת עליהם או שאתה למדת מהם? לא. איך עשית את ההבחנה הזאת בין האשכנזים הטובים לאשכנזים הלא טובים? לא, אני לא כעת, תראה, בן אדם, איך אומרים, גדל עם כפית של זהב. אני לא יכול לבוא ולקחת לו את הכפית הזו ולהעביר אותה אליי או לילדים שלי או לאחים שלי. המציאות הפוליטית במדינה נוצרה כתוצאה מתהליכים פוליטיים עם הקמת המדינה. האנשים האלה שהיו כאן, לא משנה מאיזה מפלגה, אם זה המפלגה הקומוניסטית ואם זה המפלגה מפ"ם ואם זה לאחדות העבודה ואם זה מפא"י ואם זה איך אומרים הלח"י והאצ"ל והזה של הליכוד, כולם היו אשכנזים, ולמרות שהיו אי הסכמות ביניהם, הם הסכימו ביניהם שהם לא מסכימים. אז אם חילקו דירות, אז חילקו לכולם, גם למפאיניקי וגם לליברלי העצמאי וגם לאחרים. וכאשר היו מקומות עבודה, מקומות העבודה הראשונים עם הקמת המדינה, עם בניית מוסדות המדינה, ניתנו להם. לא משנה מאיזה מפלגה הוא היה. ולכן המערכות הפוליטיות, אפילו אני יודע, אני לא יודע אם פה אנשים יודעים, שב-1953, סליחה, ב-1949, בן גוריון העביר חוק בכנסת, שלושה חוקים, לתת לקרן הקיימת לישראל 6% מאדמות המדינה, ולחתום איתם על הסכם משפטי שהם יהיו מחוץ ל... איך אומרים, למנגנון המשפטי, כאילו מדינה בתוך מדינה, כן? מיליון דונם לקיבוצים כעוד תודה והערכה על פועלם ומיליון דונם, מיליון דונם אדמה מאדמות המדינה, למכור אותו לתושבים המקומיים במדינה ב-11 לירות לדונם. עכשיו, היו כאן 600 אלף איש. תחלקים אותם למשפחות ותבדקי כמה דונמים כל אחד רכש. ואם מישהו לא רצה לרכוש את זה, כנראה מחר את הזכות שלו למישהו אחר. היהודים ממדינות האסלאם לא נכנסו למדינה, עוקבו בכוונה תחילה. עוקבו במחנות פליטים באירופה. אני הייתי שם משנות 40, סוף 47 עד 1950, עד לשביעי במאי 1950, עד שהם גמרו לחלק את השלל ביניהם. אז הרשו לנו להיכנס. הייתה חלוקת שלל, כשאני מדבר על חלוקת שלל, מקומות עבודה, איך אומרים, בתים, גם בתים של פלסטינים שגורשו מכאן, ובשנתיים האלה קרו הרבה דברים. רק ב-1950 פתחו את השערים ליהודים מצפון אפריקה, ארבע מדינות של צפון אפריקה שמהם אני בא. כשאני באתי לכאן, מצאתי את עצמי, דיברת על פרדס חנה, אני הייתי שם. ב-14 למאי 1950, באותו יום נכנסתי לפרדס חנה, לשישה חודשים הייתי שם, ומשם פיזרו אותנו לאורך גבולות ירושלים. כל העלייה שבאה הייתי ממרוקו. אז כמובן של... אבל זה אני... תובנה שיש לך בגיל מאוחר יותר. כשאתה יוצא לרחובות ב-1970, 69, כשהתחלתם את ההפגנות, מה היה המניע שיוציא אותך לרחוב? אני ברמה אישית לא ראיתי את עצמי מתמסר למחאה. מה שקרה שראש העיר והמשטרה עשו את הטעות שלהם ושלחו לעצור את חלק מהפנתרים שהיו עסוקים בלחלק את הפליירים שלהם. הפלייר שחולק הראשון, היו בו שבע נקודות של די מ-10 בחדר אחד, די למכות מהמשטרה, די למוסדות לעבריינים צעירים, די לבתי סוהר, די שאין במערכת חינוך, שבע דרישות שהן לגיטימיות, שאינן מאיימים על המערכת הפוליטית, הם לא דורשים, איך אומרים, שינוי שלטוני, הם לא דורשים לפרק את הפרלמנט, הם לא דורשים עצמאות. הם דורשים מעלה, והם נכנסים ללחץ, ומשטרת המחשבות פועלת מיד ועוצרת את האנשים. זה היה היום שהכניס אותי, זה היה היום הראשון שהכניס אותי לתוך הסיפור הגדול הזה. וכשאני ארגנתי את ההפגנה הראשונה, ואחר כך בשתי הפגנות שהיו באותו מקום, מול טדי קולק ולאחר כך במגרש הרוסים,
ועם אותם אשכנזים שהזכרתי אותם, לעמוס קנן ודן בן אמוץ וחיים גורי, שעלו איתנו למפקד המחוז, והתדיינו שמה ושחררו את החברים. באותו רגע קפו עליי הר כגיגית שאני אלווה את, את, את הנושא הזה, ואני היחידי שהיה לו בית. הייתי נשוי עם ילד, עם ילדים. היית הכי גדול מכולם. כן, ואז הבית שלי נהפך למטה של הפנתרים השחורים, ומשם התחלנו לפעול, ומשם התחלנו את הפעולות הראשונות, ושם גם פגשנו את רוב האשכנזים שבאו מהאוניברסיטאות, באו לפגוש את הפנתרים, וככה נוצרו חברויות וקשרים, וכמובן שהייתה לנו איזה תחנת לוויין, ששם ישבנו הרבה יותר מאשר במטה של הפנתרים, זה קפה תעמון. השאלה אם כשאתה מסתכל אחורנית, את כל השנים האלה אחורנית, ואתה מסתכל על החיבור הזה שהיה בין האשכנזים האלה שאתה קורא להם, שהיו, או שטלי קוראת להם השמאל העצמאי, האם אתה רואה את זה כמשהו מבורך, כי הם עזרו בעצם לנסח את המחאה הזאת לאיזשהו מצע פוליטי נגיד, או כמו שאתה אומר, הדרישות האלה, שזה לא היה הדרישות להפוך את המדינה, אלא דרישות אלמנטריות, לגיטימיות של קבוצה שנדרסת. כן, אבל אני לא חושב שהייתי צריך שהם ינסחו בעבורי איך אומרים, את האני מאמין. ולמה? כי הפעולה הראשונה שעשינו לאחר שחרור האסירים, כתבנו את האגדה של פסח בנוסח הפנתרים השחורים. האגדה של פסח שלאחר מכן היא תתורגם לאנגלית גם, ושם אנחנו עשינו עבודה מדהימה. פשוט הקדמנו את האינטרנט ואת הזה, שעשינו העתק גזור הדבק, כן? לקחנו את האגדה של פסח, הוצאנו משם את כל הרשעים, ולקחנו את הרשעים העכשוויים ושמנו אותם בתוך האגדה, כן? ופשוט יצרנו את זה, זה אגדה שכל מי שקרא אותה בשכונות, הוא הזדהה איתה, כי הוא מבין שגולדה היא פרעה החדשה שלנו, כן? אז זו פעולה שלא הייתי צריך שמישהו ילמד אותי איך לעשות את זה, ואתם יכולים לקרוא אותה, היא נמצאת באינטרנט. הדבר השני, כתבנו שני עיתונים, של הפנתרים השחורים שנקרא דבר הפנתרים השחורים, שאנחנו אני ערכתי אותם, כתבתי את זה ועם האחרים, ואלה עיתונים שנכתבו בשפה שלנו, כי הייתה שפה שאחר כך תשתלט על חלק מהחברים שלנו כשהם יהיו בחדש ויהיו בזה, ויכתבו את העיתונים, של הפנתרים השחורים הדמוקרטיים, כן? ואז אתה שומע שם את השפה שהיא לא הייתה השפה שלי, של עמלי העולם, כן? עמלי העולם, כלומר לאנשים שעוד, אנחנו כולנו היינו בלי עבודה, איזה עמלים, כן, כן. אז כן, הדבר הנוסף מעולם לא חשבתי, לא אני ולא החברים שלי, לעזוב את מוסררה, לעבור את מבשרת, להגיע לתל אביב. זה בשבילנו היה לחומרים מדינה אחרת. אז אנחנו כל הזמן היינו תקועים בתוך המעגלים הפנימיים שלנו, והנה פה אנחנו מגיעים לזה, עמלי העולם, תנו יד, תתחברו את הכל, בואו אנחנו רוצים לתקן את העולם הקטן שלנו. עדיין אין לנו את האג'נדות, עדיין אין לנו את התובנות האלה ואת ההבנות האלה. ואלה היו מילים גדולות, שאני בכל אופן לא התחברתי אליהם, למרות שרובן קמינר יושב כאן, ואני מכיר אותו מאז שהייתי נער, כן? במוסררה היה לנו מועדון של המפלגה הקומוניסטית. והיינו מאיזה מרחק של שתי דקות מהבית, אבל שם היו מתאספים כל הקומוניסטים הטובים, והיו שם יושבים ומראים סרטים ומדברים ובמה לפעמים, ויש תה וקפה ועוגיות, ואנחנו אין לנו כלום במוסררה, והיינו עולים לשם וקצת משתוללים במועדון ומושיבים אותנו, טוב, קחו את הקפה, קחו את תה והעוגיות וזה. ויצא לי לא פעם לשבת לראות סרט ולשמוע הרצאה. ואני זוכר פעם את הסרט הראשון שראיתי שם, נשים רוסיות עם שפם כזה עובדות בבניין, כן, עובדות בבניין, וזה,
ואחר כך עלה לדבר אחד מהמארגנים של המפלגה הקומוניסטית, ומדבר באיזה פאטוס כזה של אנחנו עמלים, אנחנו נשחרר את זה וזה וכל הדברים האלה, ואני מחכה שידלק האור שאני אוכל את העוגה ואת הקפה ואת זה ואת הדברים האלה. כן, אז זה היה המפגש שלי עם ראובן, וככה התאהבנו אחד בשני הרבה שנים עד היום. כלומר, אם יש לי קשר למשפחת קמינר, זה ראובן ודפנה. אתה בעצם בא, יש לך מבט מבחוץ, אתה יהודי אמריקאי, מגיע לארץ, מתגלגל הנה, מסתכל על הדברים, אתה גם משתתף, אבל אתה גם חיצוני לכל הסיפור הזה, ואנחנו מדברים על תחילת שנות ה-70, זה אחרי שנות ה-60 הסוערות בארצות הברית, שכן, כל הרוחות האלה בעצם מנשבות הנה באיזושהי דרך, ומקבלות איזושהי מבנה מקומי. בעצם, אבל כל הרעיונות האלה בעצם באו מארצות הברית וקיבלו כאן איזשהו יישום לוקלי. איך זה נראה אז מבחינתך? קודם כל, כשהגעתי לארץ התכוונתי להישאר, וזה במידה גדולה תוך השתתפות בהפגנות של הפנתרים שהחלטתי לעזוב. אני שמח שגירשתי אותך. לא אתה גירשת, אבל שלטונות המדינה, נגיד. זה קודם כל תודה רבה לסמדר שהזמין אותי לדבר. תודה לכם שבאתם. אני מתנצל על העברית הפגומה שלי. עברו הרבה שנים מאז שדיברתי עברית כשפה יומיומית. בעצם מאז שמשפחת קמינר עזבו את פאלו אלטו, קליפורניה, איפה שאני גר מאז 1983. אבקש את הבנתכם ואת סבלנותכם. נועם היה שמיניסט שהגענו, אני ומרים שיושבת שם אחורה, לירושלים. הוא היה עסוק עם החברים שלו, עם הפעולות החברתיות והפעילות הפוליטית שלו. אחר כך הוא התחיל צבא, ולא ראינו אותו הרבה עד שהגיע לבוסטון. בבוסטון היינו לפעם ראשונה חברים טובים, וגם חברים באותו ארגון פוליטי, המפלגה הקומוניסטית המהפכנית, שעדיף לא לדבר עליו הרבה. התחברנו שנית שהמשפחה הגיעה לפאלו אלטו. את שאר דבריי אקדיש לכמה ממדים בינלאומיים של ארגון הפנתרים השחורים. בחרתי את הנושא הזה עבור חשיבותו, למרות דברי ראובן אולי, ומפני שהוא אולי פחות ידוע. חשיבותו נובעת לא רק מהקשרים הסימבוליים והאישיים של הפנתרים, אלא גם משום שהיא חלק מהבנה של ישראל לא כמקום יוצא דופן וייחודי שניתן להבין אותו רק במונחים משלו, אלא מקום ששייך להיסטוריה עולמית. ובכן, תמיד היה פן בינלאומי לפנתרים השחורים הישראלים. דוקטור נעמי קיס, זיכרונה לברכה, הייתה בוגרת אוניברסיטת סוורת'מור, שהייתה ידועה עבור הפוליטיקה הרדיקלית והשקפת העולם של הקוויקרים. היא הגיעה לישראל ב-1965. היא הייתה פעילה בתנועה לזכויות אזרח בארצות הברית לפני שהיא הגיעה לכאן. והיא גם ידעה משהו על בעיות המזרחים בישראל מתוך המחקר שלה לתזה הדוקטורט.
בהתחלת 1971 היא התחילה לפעול כיועצת לפנתרים. הם קיבלו אותה למרות שהיא הייתה אשכנזייה, והיא התלהבה מאוד לגבי הפנתרים, וגם הייתה מושפעת מאוד פוליטית מהפנתרים וגם מהפנתרים כבני אדם. ואני מניח שההשפעה הייתה גם הדדית. היא עזרה לארגן הרצאה של סעדיה מרציאנו באוניברסיטה העברית לפני קהל גדול מאוד. באולם וייס. אם אתה זוכר יותר טוב ממני. היא עודדה את הפנתרים לארגן משלחת לארצות הברית, להסביר את המצע הפוליטי שלנו ליהדות אמריקה, כפי שסעדיה אמר. לכן, מעבר לאימוץ השם של מפלגת הפנתרים השחורים להגנה עצמית, שנוסדה באוקלנד, קליפורניה ב-1965, הפנתרים הישראלים תמיד היו חלק מתופעה בינלאומית. כמו בארצות הברית, השם כשלעצמו הפחיד את הממסד הפוליטי. וזאת הייתה נקודה פוליטית כשלעצמה גם כן. בגדול, הפנתרים היוו חלק של התנועות לזכויות אזרח ושוויון חברתי של מיעוטים בכל רחבי העולם, במונחים אלה חלק מהתנועה לדקולוניזציה. בצרפת, איפה שהגיעו הרבה צפון אפריקאים, מוסלמים ויהודים, המאבקים שלהם היו חלק בולט וחשוב מבחינה פוליטית במאבקים של שנות ה-60 ושנות ה-70. התנועות האלה הרגישו שהם שייכים למה שנקרא אז העולם השלישי והיום הדרום הגלובלי. בשלפים המוקדמים הפנתרים השחורים, כפי שרובן אמר, לא חשבו שהם שייכים לקונטקסט הזה. כמה מהם אפילו דחו את זה לחלוטין. אבל ב-1977 צ'רלי ביקון, שהיה אחת ממייסדי הפנתרים, הצטרף לחדש, והוא שירת כחבר כנסת עד 1992. לכן לפחות זרם פוליטי אחד ש שורשיו בפנתרים בסופו של דבר הגיע למסקנה שיש להם איזושהי השתייכות בינלאומית. מוקדם מאוד בהיסטוריה של הפנתרים, עמוס אילון, שהוא בדיוק אחד מהאשכנזים שרובן הזכיר, הכיר את הפוטנציאל לבעיות בינלאומיות למדינת ישראל שהפנתרים מהווים. והוא כתב עליהם במאמר לניו יורק טיימס של 12 לספטמבר 1971. המאמר הזה הופיע אחרי שתי הפגנות גדולות מאוד של הפנתרים בכיכר ציון, אחד ב-18 למאי 1971, השני ב-23 לאוגוסט. בשתי ההפגנות השתתפו אלפי אנשים. בזמן ההוא ההפגנות לא היו מותרות לחלוטין בירושלים. אז זה היה ממש תופעה חשובה ויוצא דופן. וההפגנות האלה שמו את התנועה על המפה הפוליטית. המאמר של עמוס אילון היה מלא ביטויים גזעניים
שמגמתם הייתה כנראה להבהיל את קוראי העיתון, שבזמנו רובם היו יהודים, יהודי ניו יורק. והמאמר כביכול הזהירה את האמריקאים ויהודים אמריקאים בפרט על התופעה המטרידה החדשה כביכול בישראל. חדשה בגלל שרוב יהודי ארצות הברית וכמובן הלא יהודים לא ידעו על ההיסטוריה שענת הזכירה, ההפגנות במעברות, המרד של וואדי סליב וכך הלאה. את ההיסטוריה הזו אנחנו כולנו צריכים ללמוד היטב. אילון כתב על, אני מצטט, על העוני והבורות העצומה שהובאו לישראל ממורוקו, טוניסיה, ליביה, עיראק, איראן וכורדיסטן. הוא תיאר את הנערים הכהי אור בהפגנות שעמדו לפני שוטרים גם כהי אור. הוא העיר שהיו כמה חברי מצפן בהפגנות הראשונות, אבל הוא לא הזכיר קבוצות פוליטיות אחרות. הוא גם כתב שהרבה פנתרים בחרו במפלגת חירות בבחירות האחרונות. והוא לא תיאר, הוא לא הסביר את הסתירה לכאורה שהעניין הזה מעבר. הוא תיאר את סעדיה מרציאנו כעבריין צעיר, חסר חינוך, שלא שירת בצבא, אמנם חתיך. הוא אמר שהפנתרים לא היו תנועה פוליטית, כאילו תנועת מחאה חברתית היא א-פוליטית. הוא הזהיר שהפנתרים נערכים לשלוח משלחת ליהדות ארצות הברית. אני פגשתי את הפנתרים לראשונה כסטודנט באוניברסיטה העברית בהפגנה של 23 לאוגוסט 1971 בכיכר ציון. אני חושב שנועם היה שם גם כן, ודאי שרובן ודפנה נוכחו. אני הגעתי לירושלים רק שלושה חודשים לפני כן, אחרי שהייה של כמעט שנה בקיבוץ להב. עדיין לא דרכתי רגל במוסררה, אני לא, אפילו לא יודע אם ידעתי איפה מוסררה בזמן ההוא, אבל כן ידעתי משהו על המזרחים, כי למדתי לימודי מזרח תיכון לתואר ראשון באוניברסיטה. אני גם השתתפתי במידה קטנה אומנם בתנועה לזכויות אזרח בארצות הברית, כמו נעמי קיס, וידעתי בלי להכיר היטב את המצב הפוליטי בארץ אז, שאם יש אנשים מדוכאים אני איתם ואני תומך במאבקם. כך שהצטרפתי לקבוצת סטודנטים מהאוניברסיטה העברית, לרוב חברי שיח ואנשים מקורבים אליהם, והלכנו להפגנה הזאת ב-23 לאוגוסט. המשטרה התנהגה כמו חיות פראות, וביום ההוא קיבלתי חינוך פוליטי חשוב מאוד על אפליה עדתית ופוליטיקה מעמדית במדינת ישראל. ההפגנה הגדולה הבאה של הפנתרים בה השתתפתי הייתה לפני בנייני האומה, בזמן כנס הקונגרס הציוני העולמי בינואר 1972. כמה מאות סטודנטים צעדו מהקמפוס בגבעת רם לבנייני האומה
להצטרף לפנתרים ותומכים אחרים שם. שוב, המשטרה התנהגה באלימות חריפה. אני נעצרתי וישבתי שבועיים בערך בכלא, אני לא זוכר בדיוק כמה, עד שהקונגרס הסתיים. הניסיון ההוא היווה שוב שיעור פוליטי חברתי וחשוב מאוד, וזה היה בסופו של דבר אחת הסיבות שעזבתי את הארץ כמו שאמרתי. כי אז, כמו היום, השלטונות הישראליות לא בירכו את פניהם של יהודים, שלא נדבר על פלסטינים וערבים, שדעותיהם הפוליטיים אינן מקובלות על הממשלה, אם כי לאחרונה כנראה למדו לקח מסוים. תודה. תודה רבה. נדמה לי שהקטגוריה שנקראת מזרחים נולדה אז, עם הפנתרים השחורים. קראו לזה אמנם בני עדות המזרח, אבל נדמה לי שאם אנחנו מסתכלים במבט היסטורי, זה נולד אז, כי עד אז בעצם היו כאן, אני אגיד באופן גס ומכליל, שני עמים, כן? היו העם האשכנזי, שבא מסיבות אידיאולוגיות, בעיקר בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, והאידיאולוגיה שלו התגבשה בקונגרסים הציוניים, כל מיני ועידות למיניהם, והוא בא כדי להקים כאן חברת מופת, שהוא היה חילוני ברובו, ובעט בעצם במשפחות שלו, בחיים שהיו להם באירופה, מזרח אירופה בעיקר, והקהילות שבאו, היהודיות שבאו מארצות ערב, ומארצות האסלאם, באו כמעין עליות הצלה, כמו שבן גוריון קרא לזה, והם באו יותר מסיבות אמוניות, זאת אומרת, היה להם תפיסת עולם יותר אמונית ויותר מסורתית, וההתנגשות הזאת, עד היום, כשאני מסתכלת אחורנית, לא מצליחה להבין איך שני העלמים האלה בכלל, מה היה להם משותף, זאת אומרת, כמעט לא היה שום דבר משותף, אפילו הדת הייתה שונה, הדת המזרחית, היהודית המזרחית מהדת היהודית האשכנזית. לא שפה, לא תרבות, לא לבוש, לא אוכל, שום דבר שבעצם משותף לשני העמים. ושוב, אני עושה הכללה מאוד גדולה, אבל היה פה מפגש בין שני עמים, עם אחד שהגיע קודם, כמו שרובן אמר, תפס כבר את כל עמדות השלטון, ותפס כבר את הקרקעות, והתגבש פה, וכבר בנה את המוסדות, והחזיק במוסדות, בכל המשאבים שהיו כאן, ובעצם הגדיר התחיל להגדיר את האתוס, כמו שאמרת, הציוני, מה זה ציונות, לעומת העליות האלה שבאו מצפון אפריקה, מעיראק, ממדינות מוסלמיות, שהם בכלל באו מסיבות אחרות, ויותר נגררו הנה, ונאלצו להגיע הנה בגלל העלייה של הלאומיות, ובגלל הקמת מדינת ישראל אחר כך. אז הפנתרים השחורים זה נקודת ציון היסטורית במובן הזה שהקטגוריה הזאת שנקראה מזרחים נולדה אז ואובחנה אז באופן כזה, ולכן החשש הגדול של השלטון היה מהחיבור הזה בין מצפן, זה היה ממש סדין אדום כהה בתקופה הזאת, אבל גם מעגלים מהשמאל העצמאי האחר אימו, בגלל שהם הצליחו לעזור או להשתתף בניסוח של המניפסטים הפוליטיים ההם, שהפנתרים היו כל כך טובים ושהם יצאו לרחוב באופן כל כך אותנטי. והחיבור הזה היה חיבור מאוד מאוד מאיים בעצם, ועד היום הוא קצת מאיים, החיבור הזה. ועד היום יש נטייה להגיד, כל מה שמזכירים את המזרחים, מרימים את הדגל המזרחי, אז ישר יש תנועת נגד מאוד מאוד גדולה, שזה מה שולפים עוד פעם, מוצאים את השד הדתי מהבקבוק, וזה כבר לא רלוונטי, וכבר יש מה שנקרא נישואי תערובת, וילדים מעורבים, ואין כבר יותר חומים ולבנים, וכולי וכולי. כמובן שזה שטויות, אבל כל הדבר הזה בעצם נולד אז. יאלי. אולי תשמחי לי להגיד משהו על התמונה הזאת, כי רציתי ושכחתי, לקח לי הרבה ריכוז לדבר. בתמונה פה רואים את נועם קמינר עם המכנסיים הלבנות, מאחוריו
יחף, כן, מול המשטרה. אחריו איתן מיכאלי, שגם יושב בקהל. ההפגנה הייתה באחד במאי 1972, קיבלנו מכות מהמשטרה לכל אורך העיר, ירושלים. אני נעצרתי באותה הפגנה, אבל שחררו אותי לפני תום היום. למחרת, הסטודנטים השתלטו על אולם הסנאט ומשרדי הרקטור באוניברסיטה העברית, וטבענו שהאוניברסיטה תנקוט עמדה בעד חופש הדיבור וחופש ההפגנה בירושלים, שהיא כמובן לא עשתה, כך שבתמונה רואים גם את החיבור. זה היה בסופו של דבר הפגנה של אחד במאי. טוב, לא היה מצע פוליטי מגובש, לא היה עמדות מפוצצות, אבל ידעו שבאחד במאי מפגינים. תודה על ההזמנה, זה מאוד מרגש להיות בערב הזה. אני לא הייתי בהפגנות של הפנתרים, התירוץ שלי זה שהייתי בת 3. כן, מהלך החיים שלי מאוד הושפע מהפנתרים, ואני אגיד על זה תכף מילה, אבל לפני זה אני רוצה לפתוח איזה חלון קטן לדיונים שהתרחשו בשנתיים בערך שקדמו לפנתרים, וזה דיונים שהיו על ניסיון להעניק הלוואות מאוד מאוד ידידותיות לעזרה בשיכון. וכשהניסיון הזה מתקיים, מי שנמצא במשרד השיכון זה מפ"ם, נדמה לי מורדכי בנטוב, ומי שהוא מנכ"ל משרד השיכון זה איש אחד בשם סלייפר. והוא מגיע לישיבות של המרכז לדמוגרפיה, שמוקם דקה אחרי שוועדת הילודה מפסיקה לפעול, היא פעלה במשך 4 שנים, מ-62 עד 68, ובוועדת הילודה מחליטים שלעודד ילודה צריך לעודד אצל אנשים שלא מעודדים, ומי שלא מעודדים זה אשכנזים ממעמד בינוני. הנשים שלהם קצת מתעצלות בעניין הזה, אבל הן מתעצלות מפני שהן אמהות מצוינות שיודעות שהן צריכות להקדיש הרבה זמן וכסף לכל ילד, ואלה את הילדים שלהם אנחנו רוצים, ולכן אנחנו צריכים לעודד אותם. איך נעודד אותם? היו כמה שיטות, ושיטה אחת הייתה הלוואה מאוד נוחה בדיור, במעבר משניים לשלושה חדרים, או משלושה חדרים לארבעה חדרים, עם ההיריון השלישי או הרביעי. וסלייפר, שהיה מאוד ניסה במין איזה כנות מאוד, שממש עוברת מתוך המסמכים הארכיונים, ניסה להיות מפמניק, והוא ניסה להגיד, אבל עומדים לי בתור אנשים שחיים 10 בחדר, איך אני יכול לתת הלוואה בסבסוד ועידוד ממשלתי לאנשים שרוצים להגדיל משלושה חדרים לארבעה חדרים? והסבירו לו בכובד ראש שוב ושוב, רוברטו בקי, שהיה הדמוגרף הראשי של מדינת ישראל, ועוד כל מיני אנשים שהיו במרכז לדמוגרפיה, שהוא צריך להבין שאם אנחנו רוצים פה אזרחים איכותיים, תרבותיים, אנחנו חייבים להשקיע באנשים שמעצמם הם לא יעשו את זה, והם זקוקים לעידוד, כי יש לנו אי שוויון דמוגרפי. וזה היה נורא יפה איך נכסו בצורה כל כך פוסט מודרנית את האי שוויון הזה, והפכו אותו לאי שוויון דמוגרפי, וניסו לפתור אותו באמצעים כלכליים. אז האיסורים שלו היו מאוד מעניינים, התייסר, התייסר, ובסוף חתם על הניירת, ויום אחד יהיה לי זמן, אז אני אכתוב את המאמר איסוריו של מר סלייפר. אבל
דקה אחר כך כל מה שהוא מתאר בעצם מתפרץ בפנתרים. כשמה שהפנתרים עושים זה כשיש את כל הדיונים האלה על את מי לעודד, כמה לעודד וזה, מתברר שיש שני קולות מאוד מאוד חזקים שרבים ביניהם. כל אחד אומר, אנחנו חייבים לחזק את האזרחים האיכותיים במדינתנו, כי אנחנו חייבים שתהיה לנו טכנולוגיית על, ושיהיה לנו עם חזק ומודרני ומפותח וזה, ובשביל זה אנחנו צריכים לעודד את האימהות האשכנזיות, שיהיו קצת פחות אגואיסטיות וקצת יותר אימהות. והקול השני שהיה קול שהוביל אותו ישראל כץ, שהיה אז מנכ"ל הביטוח הלאומי, אנחנו מדברים על שנות ה-60, והוא ניסה בצורה כמעט הירואית להגיד שתמיכה במשפחות מרובות ילדים, בניגוד לטענה של הצד השני, היא לא עידוד של עצלנות ובזבוז כספים על ערק וששבש, כפי שנוהגים המרוקאים, כמו שאמר, איך קראו לשר הסעד? בורג, יוסף בורג, אמר שאם ניתן קצבאות למשפחות, אז הם ישתו עם זה ערק וישחקו עם זה ששבש. ולעומתו אמר ישראל כץ, אם אנחנו נותנים קצבאות ילדים, אם אנחנו נותנים מענקים למשפחות, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מצמצמים את אי השוויון בהכנסות. זה כל מה שאנחנו עושים. אבל לישראל כץ לא היה כוח. מי שתמכו בו היו מפלגות קטנות מהאופוזיציה, ואת הכוח שלו הוא קיבל מהפנתרים. ובעצם בזכות המאבק האזרחי הזה, ובזכות המחאות האלה, הוא יכול היה לקבל את המנדט לקיים את ועדת כץ לילדים במצוקה, ולייצר מצב כזה שכשאימא שלי, שגידלה שתי בנות לבד בדיור הציבורי, יצאה לעבוד, היא ידעה שאחרי צהריים יש מועדונית, ושאחר כך יש ימים שיש הסעה מבית ספר למרכז לאומנות, ושיש כל מיני שירותים חברתיים שנפתחו בשכונות ובעיירות פיתוח, שאפשרו לעשות, לענות על חלק מהטענות שעלו במאבק של הפנתרים. אבל כל זה היה במסגרת התפיסות הסוציאליסטיות הציוניות. זאת אומרת, אני לא חושבת שהמועדוניות האלה נפתחו גם במקומות שלא היו יהודים. מה שרציתי לדבר, זה כזה, תוך כדי שהקשבתי, אז נעשה לי חשוב להזכיר את שתי הנקודות האלה של רגע לפני הפנתרים ורגע אחרי, ושל הכוח שמחאה אזרחית נותנת לעמדה שהיא אופוזיציונית. כי העמדה הגזענית הטהורה הייתה מאוד מאוד חזקה, אבל היא לא הייתה הקול היחיד. הקולות היו מגוונים, הכוח של הציבור הוא לתת, להגביר את הקול של האופוזיציה. ומה שרציתי לבדוק היום, זה אם יש איזשהו פוטנציאל היום למאבק שמאלנים מזרחי, או לשיתוף פעולה בין שמאלנים אשכנזים, קראתם להם? עצמאים? בין שמאל עצמאי אשכנזי לשמאל עצמאי מזרחי, או בין, בקיצור, כל הדבר הזה, האם יש לו איזשהו כוח להתקיים, והאם אפשר שתנועה פוליטית, אזרחית, תנועת מחאה גדולה, תציף פתאום את הרחובות באיזשהו קול עממי שמאלני. לא באתי להרים היום, פחות נראה לי. אחת הסיבות לזה, זה שאנחנו כל הזמן צריכים לזכור שהימין הדתי והימין הלאומי והימין הכלכלי נתנו למזרחים בישראל לאין שיעור יותר ממה שנתן להם השמאל. לא משנה אם הוא עצמאי או לא עצמאי, אם הוא כזה או אחר.
וזה לא סותר את זה שהוא עשה נזק למזרחים, זאת אומרת אין זה, אבל אם אנחנו מדברים במונחים של אפשרויות למוביליות כלכלית, הכלכלה הנאו-ליברלית שמשתלטת על ישראל משנות ה-80, עד כמה שהיא מייצרת ומעמיקה עוני, היא גם מאפשרת לשכבה מאוד רחבה של מזרחים להשתלב במעמד הביניים, ולהשתלב גם במעמד הביניים הגבוה לפעמים. וזה משהו שבחיים לא היה קורה תחת מפאי, כי מפאי היא פרוטקציוניסטית, ומפאי היא בודקת את אנשי שלומנו בפינצטה ונותנת רק להם. טראומת מפאי עובדת נורא יפה היום בזה שהיא מחברת רוויזיוניסטים עם מזרחים, כי יש שם איזה שיתוף פעולה שניזון מהטראומה של בן גוריון. וזה כנראה גם יזין אותנו עוד קצת זמן. יש מי שדואגים לזה, אבל גם צריך לדעת ולהכיר בזה שבהקשר של חלוקת משאבים, מה שהימין ייצר לא דומה בכלל, לא מתחיל להיות דומה למה שהשמאל ייצר. הדבר הראשון הוא לראות את זה, שמה שהימין נותן לי זה או משאבים כלכליים ממשיים, הוא מאפשר לי באמצעות הנאו-ליברליזם להשתלב במקומות שבהם קודם הייתה גישה רק לאשכנזים, וכשאין לי את המשאבים האלה, אני לא יכולה להשתלב בהייטק, אני לא יכולה להשתלב במקומות אחרים שמייצרים מוביליות ממשית. הוא נותן לי את האפשרות לעשות את זה, כי אני יכולה תמיד להישאר עם הנכס הזה שאני יהודייה. והיהודיות כנכס במדינה שהיא מאוד תחרותית ושבה אנשים דורכים אחד על השני בדרך לבנק, הנכס הזה, הבקשה לוותר עליו בעצם בלי שום תמורה, רק בשביל העיניים היפות שלכם, זה בעיה, זה בעיה מאוד גדולה, בייחוד כשאותם אלה עם העיניים היפות חוזרים לדירה ברחביה. ואותם אלה שמבקשים מהם לוותר על הנכס של היהודיות ולהצטרף לאנטי ציוניות, צריכים אחר כך לחזור לדירת שיכון. אז הדבר הזה של שמאל שבעצם לא מסוגל להגיע למצב של חלוקת משאבים מחודשת, שלא מסוגל לשים את לשים על השולחן את הדבר שהוא מדבר עליו, אלא הוא נשען באופן עמוק על מילים ועל רטוריקה ועל אידיאולוגיה, שבתוך זה יש אנשים כמו דן בן אמוץ נניח, ש נעזוב רגע דן בן, לא צריך להתעצבן גם, זה ערב נעים, כן, אבל רק נגיד על זה כותרת, לא, זה ההון הסימבולי שאפשר להשיג מזה כשיש לי משאבים, וכשאין לי משאבים הוא בהתאם. זאת אומרת, ככל שאין לי משאבים חומריים, ההון הסימבולי שאני אקבל מהעמדה הזאת קטן, וככל שיש לי יותר משאבים, ההון הסימבולי גדל. אז החלוקה לא שוויונית בתוך הדבר הזה היא גם של תחושת ערך, גם של, בקיצור, של כל דבר שאתם רק רוצים. לכן שיתוף פעולה בין מזרחיות לשמאלניות או בין חייבת להישען על איזושהי פרוגרמה ממשית של חלוקה מחודשת של משאבים. בוודאי מאבק משותף, בוודאי מאבק משותף, אבל גם נכונות ממשית אמיתית לעשות חלוקה מחודשת של משאבים. ואני עדיין, כן, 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 לא, אני עדיין מחכה לקיבוצים שאומרים דונם פה, דונם שם, יעני דונם אצלי ודונם אצל השכן, כזה. אבל עוד לא מצאנו את הזה, ואגב, מה שעוד הימין נתן למזרחים זה קרקע. עכשיו, בשביל הקרקע הזאת אני צריכה לאמץ אידיאולוגיה מאוד ימנית, מאוד לאומית, אבל אני מקבלת קרקע.
מתי השמאל הציע קרקע? אנחנו זוכרים את המאבק המאוד מאוד מאוד ארוך על הדיור הציבורי, שעד עכשיו מתקיים, ובעצם כשסוף סוף המדינה הסכימה לשינויים בעניין הדיור הציבורי, זה בעצם היה כרוך בחיסול שלו כדי שהקרקע הזמינה בשטחים תהיה עוד יותר אטרקטיבית לאנשים שאין להם אפשרות מוביליות אחרת. אני רוצה להגיד עוד, לעצור בעוד תחנה אחת, וזה בניסיון המזרחי האינטלקטואלי שיש היום לייצר איזשהו שיתוף פעולה שמנסה לייצר שפה אחרת, ואני רוצה לטעון שהוא לא מצליח לייצר את השפה הזאת, ושגם אם הוא יוצר את השפה הזאת היא לא רלוונטית לרוב האנשים. והניסיון הזה, אני קוראת לו המפנה התיאולוגי, מפני שהוא נשען על תפיסות של מזרחיות, שמי שעומד במרכז שלהם הוא אלוהים. שמעמידות את המאבק בציונות, ממשיכות את המסורת השמאלית של מאבק בציונות, ועושות את זה הפעם באמצעות אוצר מילים תיאולוגי. כשהטענה היא שבעצם הציונות היא פרויקט של התנצרות, מכיוון שהציונות היא פרויקט חילוני, החילוניות שלה בעצם דומה ללאומיות אירופאית שבעצם היא נוצרית אבל אנחנו קוראים לה חילונית, ולכן הציונות החילונית הישראלית היא סוג של פרקטיקה של התנצרות. ומי הם אלה שאינם מתנצרים? אלה החרדים מצד אחד והמזרחים מצד שני, ש הפרפורמנס שלהם בעולם, האופן שבו הם נוכחים בעולם, הוא אופן שלא מוכן לוותר על אלוהים. גם הדתיים הלאומיים. ולכן התקווה היא שבאמצעות ההבנה הזאת, שהציונות ניסתה להחביא את אלוהים והיא לא מצליחה, אבל המזרחים והחרדים בעצם אף פעם לא עזבו את אלוהים ולכן אף פעם לא התנצרו, שהם אלה שיביאו את הבשורה ויאפשרו גם לייצר דיאלוג עם ערבים, גם לייצר דיאלוג עוד יותר עם מוסלמים, גם לייצר איזשהו מרחב שמאפשר את הגלותיות שהדחקנו. התקווה הזאת מייצרת איזשהו סוג של שמאל שנשען על ניתוח תיאורטי מאוד עמוק וגם הרבה פעמים מאוד מעניין, כשבפועל במציאות החיבור המזרחי הדתי היום הוא חיבור מזרחי שמחובר לשנאת זרים. זאת אומרת, יש היום בפועל, כשאנחנו מסתכלים על תהליכי התחרדות מזרחית או על תהליכי התחברות מזרחית עם הציונות הדתית, אנחנו נמצא שזה כרוך הרבה פעמים באימוץ העמדה הלאומנית בצורה עמוקה, בין היתר מהסיבות שתיארתי קודם, גם כי המדינה כמוסד שאפשר לפנות אליו כדי לקבל סעד כבר כמעט היא לא נענית, ולכן אני צריכה כל הזמן לחזק את העמדה הזאת של הייחודיות שלי כדי לזכות בחלק קצת יותר גדול מהחלוקה. מה שזה עושה למאבק השמאלי המזרחי, זה באיזשהו מקום הוא שם עליו משקולות, מכיוון שעכשיו כשאני מבינה כמה אלוהים חשוב לשיחה, אני מתקשה להיאבק בתופעות גזעניות כשהן מגיעות ממקום דתי. כי אני כל הזמן עסוקה בלהגן על הצד הדתי מההתקפות של השמאל החילוני שצועק הדתה. אז המלכוד הזה
המהלך האינטלקטואלי הזה מכניס אותנו, הוא גם מתנתק מאיזושהי תנועה מאוד חזקה לכיוון הפשיזם, וגם לא עסוק ביצירת פתרונות, ובזה אני אסיים, כשמה שנחוץ פה זה בניגוד ל... אתם הייתם הפתעה לעצמכם ולמדינה. והחיבור עם מצפן, גם הוא היה חיבור מאוד נזיל, שאפשר כל מיני... בינתיים המדינה כבר התארגנה, היא כבר יודעת מה לעשות במקרים האלה. יש לה כלים מדהימים לעשות הפרד ומשול. היא כבר עשתה את זה כל כך הרבה פעמים ש... זאת אומרת, בלי פרוגרמה ממשית שעוסקת בשאלה של חלוקת משאבים, לא תהיה אפשרות אמיתית לייצר תנועה עממית מחדש. לא יודעת אם זה תקווה או ייאוש מה שאמרת כאן. אבל תודה על הניתוח, אתה רצית להגיד עוד כמה מילים ותכף אנחנו נפתח את זה, ממש קצר. פשוט לא חשבתי שאני צריך להתייחס לשמות מסוימים, אבל הוא הזכיר את דוקטור נעמי קיס, שיש רחוב על שמה ליד משרד המשפטים. סליחה? בירושלים המזרחית, כמובן. כן, וכמובן, לא, המשלחות שדיבר עליהן, ידידי, המשלחת הראשונה שהתארגנה בפנתרים השחורים דווקא הייתה משלחת שהייתה אמורה להגיע לאינטרנציונל הסוציאליסטי באיטליה. וקיבלנו הזמנה של נעמי קיס, היא קיבלה את הזמנה אליה ביחד עם עורך דין שלמה סגב שליווה אותנו, וישבנו אנחנו הפנתרים ודיברנו בינינו, ואז הם הציעו לנעמי שאני אצא לאיטליה. וזה היה, נאמר, היום שאני הבנתי שהחיים שלי בסכנה. שלמה סגב אמר לי, בוא, קח לך כמה גרושים, ככה זה עולה להוציא פספורט. עכשיו, דיברתי קודם ואמרתי שמעולם לא חשבתי לצאת ממוסררה מהכניסה של ירושלים. לחוץ לארץ, מי חשבת דבר כזה? ואני בהתלהבות, סוף סוף אני הולך למשרד הפנים להוציא פספורט, וואו. דרך אגב, אף אחד מהפנתרים לא שירת בצבא, לא רק סעדיה. כן. לא, לא, שתבינו, לא, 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 בשונה ממתן קמינר, כן, בשונה ממנו, אנחנו לא הפגנו על זה שהלכנו, לא הלכנו לצבא, כי היה לנו תיקים במשטרה, נקודה. כן, אז לא הלכנו כולנו, ואז הלכתי בריצה למשרד הפנים, והגשתי בקשה, ואמרו לי, טוב, לך, אנחנו נשלח לך את זה הביתה. אני מחכה יום, יומיים, שלושה, שבוע. ושלמה סוגב אומר לי, מה? לא, לא. אמרתי, הנה הקבלה שנתת לי כסף. רציתי את ה... בשביל להוציא את הפספורט. אומר לי, לא, לא. נלך לשם ותעמוד להם על הראש. הלכתי, אז אומרים, כן, יש לך את הפספורט, אבל הפספורט נמצא אצל מנכלית משרד הפנים, מנכלית משרד הפנים, גברת היבנר הייתה. כן. ואז אני הולך אליה, ואני מוצא אותה כאילו היא מוכנה שאני אכנס אליה. שני דגלים מאחוריה של מדינת ישראל, שולחן מסודר וספר תנ"ך לידה, כן? והיא אומרת לי, אתה יודע, כשאצלנו מקבלים את זה, אתה צריך להישבע אמונים למדינה. כן, לא. אני פה עכשיו פשוט הלכתי לאיבוד, זה כשקיבלתי את הפספורט הישראלי. אבל בזה כשהלכתי, אז נתנו לי פספורט ביד, ואני לא ידעתי מה התוכן של הפספורט הזה. לא ידעתי מה התוכן של הפספורט. באתי שמח לעורך דין שלמה סגב, וקראתי לדוקטור נעמי קיס, אמרתי לה, טוב, בואי תני לי את הכרטיס, אני אסע,
וסוף סוף פעם ראשונה אני עולה על מטוס. אני מגיע לשם, אני מראה לה את הפספורט, והיא עשה ככה, סגרה את העיניים שלה, ושלום סגב אומר לה, מה קרה? אומר לי, עם זה אתה לא יכול לעלות את הקסטל עם הפספורט, זה לסי פסה, תעודת מעבר. זה תעודת מעבר, אני פותח, והוא מראה לי, העורך דין שלום סגב, הוא אומר לי, תראה, כתוב פה שאתה תושב ארעי, כן? ואתה, זה פספורט פלסטיני, אתה לא יכול לצאת אלא עם אותה מדינה תזמין אותך, משרד החוץ של אותה מדינה. וככה הפסדתי את הנסיעה לאיטליה, ואף אחד מאיתנו לא יצא. המשלחת השנייה ב-74, שהפנתרים השחורים נחלקו לשתי קבוצות, קבוצה שנסעה לארצות הברית וקבוצה שנסעה לצרפת. אני וצ'רלי ועוד חבר נסענו לצרפת, פגשנו שם את כל המנהיגות הצעירה הפלסטינית ששהתה בצרפת בזמן של השח, אני אומר השח הפרסי, מנהיג המהפכה האיראנית. חומייני. אבל שם היו חבר'ה, איך אומרים, ממצפן ומקבוצות אחרות שחיכו לנו וליוו אותנו, ופגשנו את ההנהגה הצעירה של ההנהגה הפלסטינית, קיימנו מסיבות עיתונאים, הוזמן, אני התארחתי בפרלמנט בהאג, כן, אצל המפלגה הקומוניסטית, והציעו לי שם, בהאג, הציעו לי לקבל אזרחות הולנדית, בגלל שאני, יש לי תעודה של פליט, אבל יש לי בישראל ילדים, יש לי אישה, ואני אוהב את המדינה שלי, כי אני רוצה להחריב אותה ולבנות אותה מחדש. מה אני אלך עכשיו להולנד וללכת לחרכתים שם, לסתובב וזה? מה יש לי לשבת? אמרתי, בשום פנים ואופן, אני חוזר למאבק שלי בישראל. חזרתי משם, וחלפו הרבה הרבה שנים, עד 96. ב-96 כבר עייפתי, ואמרתי, אני צריך להוציא פספורט, כי אני רוצה לבקר את הבן שלי בארצות הברית, ואני הולך לשם, ואני מגיש בקשה לקבל אזרחות ישראלית, ונותנים לי פספורט, ומחכה לי גברת ליבנר שם, ואז היא אומרת לי, אתה צריך להישבע אמונים כמו כל אחד שמקבל אזרחות חדשה. אמרתי, אני לא רוצה להישבע אמונים, אני פה, איפה יש לי ללכת? מרוקו סגורה, שערים סגורים בפני במדינות ערב. זה המקום היחידי שיש לי. לא, אתה חייב להישבע אמונים? אמרתי, לא, אני לא נשבע אמונים. טוב, אתה תגיד מה שאני אגיד לך וזה. אני מסתובב ככה, ופתאום אני רואה טלוויזיה, עיתונים, עיתונאים, הכל עומדים מאחורה, ומצלמים וכותבים. ולמחרת הכותרת בעיתון, ככה, שאלו אותי אחר כך, הכותרת בעיתון, 40 שנה פליט במדינת ישראל, קיבל אזרחות ישראלית. וכמובן, אני אמרתי, בוא תשמע, בעיתונאי אמרתי, בוא, טוב, אני שמח שהיא ביקשה ממני להישבע, ולא ביקשה ממני לעשות ברית מילה מחדש, כי לא נשאר כלום בלבחי, גם ככה. כן. ואני יושב בכנסת עם שמעון פרט, עם איך אומרים, יושב ראש הכנסת שבח וייס, ולדוד לוי, ואיך קוראים לו, ראש הממשלה שנרצח, שכחתי את שמו. הרבים, כן, יושבים בשולחן אחד, ושמעון פרס מסתכל על זה, על תעודת האזרחות שקיבלתי. והוא לא, כאילו לא מאמין, אומר לשבח וייס, אתה יודע, שבח, זה שווה שאילתה בכנסת. קמתי מהשולחן, אמרתי לו, יאמן, כבן זונה, מי לקח לי את האזרחות? זה אתה והחברים שלך. זה שווה שאילתה בכנסת? אז זאת הגישה. דוקטור נאום מיקי, זיכרונה לברכה, בשונה מהרבה הרבה שמאלנים, היא ישנה איתנו, אכלה איתנו, וקיבלה מכות איתנו, ועשינו פעולות שלא נדבר עליהן, כי באמת פעולות שהיא יזמה אותן, ועשינו אותן בזכות הרעיונות שלה, בזכות בנמר האומץ שהיה לה. אז יהיה זכרה ברוך. טוב, נפתח את הדיון לקהל. מישהו רוצה לשאול, להעיר, להזכיר, מישהי ראשונה. כן, זכות קדימה לנשים. אני רוצה
מישהו, מישהי הרימו יד? בבקשה. מדוע לא הפגנתם נגד חבר? חבר היו הרבה הרבה יותר פריבילגיים מההלוואות בתנאים נוחים. חבר של הצבא, ועד היום. זה לא גמלאים, זה נשים בקבע שמקבלים, עד היום, אולי היום כבר לא. שנים קיבלו כסף לשיכון בחינם פחות או יותר. מעולם לא היו בעלי דעה שיכלו, איך אומרים, לכפות את האג'נדה שלהם בפוליטיקה הישראלית. אנחנו בקושי השפענו על השכונה שלנו. זה אחד. כן, והיו הרבה נושאים שיכולנו לדבר עליהם, והנושא הזה של הפריבילגיות שמקבלים משרתי הצבא או משרתים מהמשטרה, מי שלא יודע, דיברתי על חלוקת השלל קודם, כאשר קמה המדינה, האנשים האלה הציבו להם משכורות מכובדות, פרישה מכובדת, והמזרחים לא היו בעמדות, לא היו בעמדות בצבא שיכלו, איך אומרים, ליהנות מאותם הפריבילגיות. ולכן רק לאחר מלחמת יום הכיפורים התחילו להיכנס המזרחים לתוך הצבא, והאשכנזים שיצאו איך אומרים לזה, לפנסיה מוקדמת בגיל 40 וכמה, והלכו איך אומרים למקצועות חדשים, המצב של אנשי הצבא המזרחים הלך והתדרדר, והתנאים נהיו תנאים פחות טובים מהתנאים של אלה שהשתחררו. עכשיו אני, כפי שאמרתי קודם, רוב החברים שלי בשכונת מוסררה ובכלל בכל קו התפר בירושלים לא שירתו בצבא, ברוך השם, בגלל התיקים שהיו לנו במשטרה. והתיקים האלה שהיו לנו במשטרה הם נבעו אך ורק מהשוטטות ששוטטנו ברחובות, כאשר המערכות המוניציפליות לא נתנו מענה לנוכחות שלנו בשכונות. אז כשקמו הפנתרים וניסו לתקוף אותנו בנושא הזה, היה לנו את המענה. כמובן, בדיוק כמו אותה שאלה, האם אתה אנטישמי? בדיוק, ואני אמרתי שאני לא אנטישמי, בדיוק גם הנושא של הצבא. כולנו רצינו להיות בצבא, כי למה? כי בצבא יש ארוחות ויש אוכל, ולפעמים בית המעצר היה טוב בשבילי יותר טוב מהבית שלי, שלא היה לי מים ולא היה חשמל, והיינו עשרה בחדר אחד, לפעמים העדפנו את בית הסוהר. אז אנשים הלכו לצבא, מצאו שם מקום לישון, מקום לאכול, מקום לשתות, וחזרו לבית שלהם, איך אומרים, עם קצת גאווה עצמית. אז הקטע הזה של השכונות והמזרחים אל מול הצבא, זה היה קשר שלאחר מכן יוכיח את עצמו, שאנשים בנו את העתיד שלהם בתוך הצבא. יש לי אח שהחליף את השם שלו מאברג'ל לרגב. לכי תדעו, הוא מילדי רפול. והבחור הזה, רפול לקח אותו והפך אותו לצנחן ולקילר שרודף אחרי פלסטינים בבקעה. ואחר כך נהיה קצין. ואחר כך בגיל 40 יצא לפנסיה מוקדמת. אבל בשנים האלה הוא קנה בית, הוא קנה מונית, הוא קנה לו דברים שלא היה לי סיכוי אני לעשות את זה. וזה המקום שאותם קבוצות חלשות, כן, נגררים לתוך הפשיזם הזה, לתוך המיליטריזם, וזה המקום שאולי, אולי יכול להציל אותם. אבל גם בהתנחלויות שאת אמרת, לגבי הזה, גם שמה יש את הפריבילגים האשכנזיים, ויש, איך אומרים, זה סוס ורוחבו, שמה וכאן. זה ההנהגה שמה, כולה אשכנזים. אין גזענות יותר גדולה מהציונות הדתית. נכון. בהנהגה שלהם, נכון. הכי לבנה שיש. נכון. לא, אני לא מתווכחת איתך, אני רק מחזקת את מה שרובת אמר. גזענות היא מרפסת לנוף, או כן. שאני סובלת מגזענות, נכון. בכיתון קטן. ואגב, כולנו גזענים, כולנו, ברוך השם, אף אחד מאיתנו לא חף מהגזענות. היכולת של המדינה להשתמש בכלים לאומיים כדי לחבר אליה מזרחים היא עצומה והיא יומיומית. ודיברתם על פנסיות, אז באמת חלק
עצום מהמזרחים שהיום הם קשישים, הם ללא פנסיות, אבל התמזל מזלנו, והשואה קיבלה אליה חברים חדשים בעשור האחרון. כן, וכדי למלא את השורות בקרב ניצולי השואה, התחילו לגייס מזרחים לתוך הסיפור הזה, והמשמעות הייתה שיש אפשרות לשלם פנסיה ליהודים בלבד באמצעות המנגנון הזה שנקרא שואה. עכשיו, מבחינת מזרחים שהתקבלו לשואה, אני מדברת על יהודי לוב, יהודי מרוקו, יהודי עיראק, יהודי טוניס, מבחינתם השואה היא חבר, כי במקום למות בעוני ולהסתמך אך ורק על הקצבה של הביטוח הלאומי, עכשיו אפשר למות עם ביטחון קיומי, שזה מקבלים תרופות חינם, מקבלים יש טלפון מצוקה ל... יש לי אחות שפתאום נהייתה ניצולת שואה ומחקו לה מיליון שקל חוב, מיליון שקל חוב של ארנונה, והיא מקבלת כסף מימין ומשמאל, והיא אומרת לי, איזה יופי להיות ניצולת שואה. בדיוק. עכשיו, להיות עם פנסיה אחרי שהייתם בטוחים שאתם תמותו מרעב, זה דבר מדהים. והדבר המדהים הזה קורה בגלל מגמות של לאומנות. אז התארגנות נגד לאומנות היא חייבת להיות כל כך חזקה וכל כך מורכבת וכל כך מחויבת, שתרגיל אינטלקטואלי לא יסדר את זה. כי זה כוחות עצומים שמאפשרים לאנשים לנהל את החיים שלהם. זהו. כן, היי. בהמשך למה שאת אמרת, אני רציתי אולי התייחסות של כולכם לגבי שיעורים או דברים שאפשר ללמוד מהתקופה המוקדמת הזאת לגבי היום, גם דברים שכן החיבור הזה בין השמאל העצמאי לבין הפנתרים, איך שהחיבור הזה עבד טוב ואיך שהוא אולי עבד לא טוב. לדוגמה, מה שאת אמרת, האם בקבוצות האלה שהיו, שחברו לפנתרים השחורים, מהשמאל העצמאי, השמאל האשכנזי, האם הייתה להם פרוגרמה כזאת כשאת מתארת, או שלא הייתה להם? כאילו הייתי רוצה קצת לדעת מה אנחנו יכולים ללמוד מהם ומה לא, מה אנחנו צריכים לתקן במה שהם עשו. עוד מישהו? מישהי? לדעתי הצגת תמונה לא כך נכונה, שכאילו העלייה של האשכנזים הייתה עלייה אידיאולוגית, בעוד שהעלייה של דות המזרח ב-48 הייתה עליית מצוקה או בריחה או... אני חושב שזה קצת ההפך. עד 1924 הייתה באמת עלייה אידיאולוגית, ולכן עם כל המאמצים היישוב היהודי פה לא גדל מעל 80,000, עד 1924 הוא היה מאוד מצומצם. ב-1924 ארצות הברית סוגרת את שערי ההגירה בקווטה, ואז יהודי מזרח אירופה בלית ברירה מתחילים, מעבירים את הגירת המצוקה שלהם מארצות הברית לפה, ואז את רואה את המספרים גדלים בצורה משמעותית, ואני חקרתי את זה קצת בצורה שקרית, אני לא היסטוריון, אני כלכלה, אבל זה עניין אותי מבחינת הניתוח הכלכלי, ולכן את רואה פה עליות מצוקה, כמובן שהם התגברו עוד יותר אחרי עליית היטלר לשלטון ב-33 וכן הלאה. לעומת זאת, ב-48 כשקמה מדינת ישראל ונפתחת מלחמה בין ארצות ערב וישראל, ויהודי ארצות ערב נכנסים למצב שבו בני עמם נלחמים בשכניהם, כמובן שם הם עושים את הבחירה שעתידם עם בני עמם. חולקת עליך הנקודה הזאת. אני חושב שבגדול הם עשו את הבחירה, כי אחרת הם לא יח... אם הם היו עושים את הבחירה הפוכה... אני ממש חולקת עליך הנקודה הזאת. אני חושבת מסיבות כאלה ואחרות לא יכלו להישאר, נדמה לי שיש די הרבה מחקרים בנושא הזה. זה לגיטימי לחלוטין. הטענה שלי שבמובן עמוק מסוים הם לא יכלו להישאר כי הם הרגישו זהות עמוקה מאוד לבני עמם. אבל נשאיר את זה פתוח. הערה השנייה שאני רוצה להעיר בקשר לדיון שהיה פה
על שיתוף פעולה בין שמאל, פנתרים, כל הסיפור הזה. אני חושב שזה קשור לשאלה הרבה יותר רחבה, אם יואל דיבר על בינלאומיות, אני חושב שזו שאלה שמרחפת על, על, על העולם כולו היום. וזה הקשר בין שתי קבוצות חברתיות משמעותיות. אחת זה מעמד הפועלים, קלאסי, והשני זה המעמד שאני קורא לו המעמד המשכיל. והמעמד המשכיל מספרו הולך וגדל, והמעמד הפועלים הקלאסי, ההיסטורי, הולך וקטן, ואם הייתה ביניהם פעם באמצע המאה ה-20 קואליציה שאפשרה לעשות שינויים פוליטיים גדולים, הקואליציה הזאת נשברה והיום יש ביניהם עימות, נורא ואיום. העימות הזה מקרין גם בארץ, אבל הוא גם קיים בארצות הברית ובברקסיט ובאירופה ובכל המקומות האלה, ואי אפשר להתמודד עם הבעיה הזאת בארץ במנותק עם מה שקורה בעולם. הערה אחרונה לסיום על שסיימה הגברת החכמה הזאת לשבר, את אמרת, זה נורא מייאש. אני רוצה להזכיר לכולנו את המשפט של גרמשי שאמר, צריך להיות מאוד פסימי בניתוח ומאוד אופטימי בפעילות. תודה יוסי. רגע שנייה, אנחנו תכף ניתן עוד, ניקח עוד מתן. אחד הדברים שתמיד מניעים אותי בדיונים מהסוג הזה, ואחד מהדברים שגם גרמו לזה שאנחנו עושים את הערבים האלה וגם עורכים את הספר על השמאל העצמאי, שתמיד כשמדברים, כשהביקורת המוצדקת מופנית על השמאל הגדול, השמאל המפאיניקי, השמאל הלבן כמו שגם קוראים לו, אז אנחנו יש לנו את יש לי לפחות, אני מדבר בשם עצמי, את מה איתנו אז, כן? והנה עכשיו יש לנו את הראיות, יש לנו את התמונות של אבא שלי חוטף מכות ב-74, אז הנה אנחנו היינו שם, כן? וזה משהו שהוא מין סוג של פוליטיקת זהות שאני רק מתחיל להבין אותה אצל עצמי, ואני גם, אני חושב שכאילו לא כל כך ענית על זה, אבל אני גם יכול לענות על זה בעצמי, זאת אומרת, אז למה המזרחים לא הלכו יד ביד עם אותו שמאל רדיקלי, עצמאי, או איך שלא נקרא לו? התשובה היא שלא היה לנו שום כוח ולא היה לנו שום דבר להציע. אם תמר גוז'נסקי הייתה נהיית ראש הממשלה, אז אני בטוח שהייתה מחלקת מחדש את אדמות הקיבוצים, כן? אבל זה לא, זה מעולם לא עמד על הפרק, ואף אחד לא חשב שזה עמד על הפרק. אז רגע, שנייה. שלושה אנשים הלכו איתם שלושה מזרחים. המסות כאילו לא... כן, כן, נכון. אז אני חושב שבאמת כאילו הניתוח כאן, אני מסכים מאוד עם הניתוח, ואני חושב שזה, אני רוצה לבדל את זה מהרבה ממה שאנחנו חושבים בזמן האחרון, שהוא בעיקר מתמקד בשאלות של שיח, וכאן אולי מתחבר לשאלה של איתמה. זאת אומרת, איך זה היה יכול להיעשות אחרת? הרבה פעמים אנחנו שומעים מאותם פעילים מזרחים שהם כן בקשר עם השמאל, בין אם הם מגדיר את עצמם כשמאלנים או לא, שיש בעיה של התנסות, יש בעיה של זה ויש בעיה של זה, כל הבעיות האלה הן קיימות, אני חושב שגם אפשר למצוא להם סימפטומים בחדר הזה, אבל יש איזושהי בעיה מבנית שהיא הרבה יותר עמוקה מזה, ושהיא בעצם הבעיה שאת הצבעת עליה. אז אני חושב שאם יש איזו מסקנה לא בכך אופטימית ולא בכך פסימית שאפשר להוציא מהדיון, במיוחד מהדברים שלך, זה שאנחנו צריכים להסתכל גם על גורמים מבניים ולהבין איך הדברים האלה עובדים. ויש לך גם מאמר שלא דיברת עליו היום, שהוא אני חושב שהוא מאוד מופתי בהקשר הזה, שמשווה בעצם בין מצב של מזרחים בארץ למצב של עניים לבנים בארצות הברית, ומראה איך תהליכים של ניאו-ליברליזציה יכולים בעצם לפתוח מוביליות חדשה בפני קבוצות, שהם בבירור באים על חשבונן של קבוצות אחרות. אז אני לא, שוב, אני לא חושב שזה אופטימי במיוחד, אני חושב שזה טוב שזה מראה לנו ושזה מפנה אותנו שוב למציאות המבנית שהיא מעבר לרטוריקה היומיומית של הפוליטיקה. אז רציתי להדגיש את זה. אני רוצה להתייחס לנקודה שעלה יוסי ושענת חלקה לה והיא צודקת. אדבר קודם על יהדות מצרים. עליהם כתבתי ספר. ב-1947 היו בערך 80,000 יהודים במצרים. כפרוץ המלחמה ב-48 הגיעו לארץ בערך 14,000 ו-16,000 הלכו רובם לצרפת. עד מלחמת 56 נשארו במצרים כמעט 50,000 יהודים. שרובם ראו את עצמם כמצרים, לא כערבים, אבל כמצרים. זה רק מלחמת 56 שהסתיים בהגירת רוב רובם של יהודי... בגלל המהלכים
של השב"כ, של המוסד שלנו. כן, המלחמה בטח התחילה בפרשת לבון. אבל גם גירשו את כל הזרים, כולל יהודים. כן, אנגלים, צרפתים, בלגים. היהודים היו מחבלים. במרוקו, ראובן אולי מכיר את הסיפור הזה יותר טוב ממני. הרבה הרבה יהודים נשארו במרוקו עד 62. והייתה עסקה בין ממשלת ישראל וממשלת מרוקו להביא את רובם, עד היום נשארים כ-5,000 יהודים במרוקו, אבל להביא את רובם לארץ. מרוקו גם מהווה סמל למה שקרה. היהודים המרוקאים עם השכלה או עם הון היגרו לצרפת. או לקנדה, כן. העניים הוכרחו לבוא לכאן. בתקופה מסוימת, נדמה לי שעד סוף שנות ה-70 לפחות, היו יותר פרופסורים ממוצא מזרחי בצרפת מאשר בארץ. עוד דבר קטן לגבי מה שיוסי אמר. קפיטליזם זה שיטה בינלאומית. מעמד הפועלים היום בסין, לא בארצות הברית, לא במערב אירופה, לא בישראל. אנחנו עדיין לא מבינים מספיק טוב את התופעה הזו, וכמובן גם לא מדברים את השפה של מעמד הפועלים בסין, אבל זה מה שקורה. טוב, נכון או לא נכון? אז אני לא אדבר במונחים של נכון ולא נכון, כי בסופו של דבר נכשלנו. לא השתנה הרבה פה. אבל ראובן הזכיר את קפה טעמון. ישבתי, אני, איתן, עוד חברים משיח הרבה שם עם הפנתרים ועם האחרים. ישבו גם אנשי מצפן ואפילו עוזי בורשטיין ממאקי. הרגשתי אני שעדיין לא הייתה לי אידיאולוגיה מגובשת. אחרי שישבתי בכלא שבועיים הייתה לי אידיאולוגיה מגובשת אנטי-ציונית, אבל זה עוד לא הגיע. אז כמו שאמרתי, ידעתי המזרחים מקופחים, מדוכאים, אני איתם. אני לא יהיה המנהיג שלהם, הם מכירים את המציאות שלהם, מה שהם מציעים, אם ישאלו אותי מה דעתי, אוקיי, אני אביע דעה, אבל לרוב הם צריכים להנהיג את התנועה. להבדיל, במיוחד עוזי בורשטיין ממאקי, חשב שהוא יודע, אנשי מצפן חשבו שהם יודעים, והיחס היה שונה בגלל זה. אבל בסופו של דבר לא האשכנזים ממצפן וממאקי, ולא האשכנזים, היו כמה מזרחים בשיח. זה לא שינה הרבה את התוצאות. עם אופטימיות אז הייתי, אני חושבת שהמורשת הזאת של שיתוף פעולה שלפעמים הצליח ולפעמים פחות, היא, אנחנו רואים אותה היום גם במאבק הדיור הציבורי, שאני חושבת שזה אחד המאבקים הכי חשובים, הכי מעניינים, הכי פמיניסטיים שיש היום, שיש בתוכו את השיתוף פעולה הזה, ולפעמים רואים את זה בכוח לעובדים, בהתאגדויות עובדים. אז כן יש איזה שהם מקומות שבהם יש התרחשות שהיא, שיש בה שיתוף פעולה ושדברים קורים. ואפרופו ההערה שלך מתן, אז זה הזדמנות, תודה על זה, זה הזדמנות להדגיש שהגזענות הכי קשה היום היא גזענות נגד עניים. זאת אומרת, גזענות נגד עניים וגזענות נגד שחורים או לא לבנים מגיעה היסטורית מאותו מקום,
היום, בגלל שהכוחות שלמדו את המאבקים הקודמים ומצליחים להילחם איתם כל כך יפה, מסדרים לנו ועדת ביטון כדי שנרגע עם המאבק המזרחי. אבל הגזענות האמיתית כלפי עניים לא מתמתנת בוועדת ביטון. היא רק מרחיבה את מה נחשב אליטה. לא יודע, אני אומר, צרות לא נגמרים אף פעם. אמרתי, צרות לא נגמרים אף פעם. לא נגמרות הצרות. אני, כן. אני חושב שישנם שלושה צלעות שבלעדיהם לא יוכל להתקיים שום מאבק. וצריך לייצר את המאבק הזה בין שלושת הצלעות האלה, פלסטינים, מזרחים, אשכנזים, שרוצים לחיות במקום הזה, רוצים לתת הזדמנות למקום הזה, ואפשר לעשות את הדבר הזה. מה שצריך לעשות, לנקות את העורבות, כי במשך 50 שנה מאז הכיבוש, 50 שנה של הכיבוש, האשכנזים הרחיקו את השלום מאוד מאוד בתוך השיח פלסטיני-ישראלי. נתנו להם להרגיש כביכול איתם, והם לא איתם. הם נשארו בתוך, בדיוק כמו המזרחים בפריבילגיות, שאנשים, אחד חוזר לווילה שלו, השני חוזר לחדר בעשר אחד, עשרה ילדים בחדר אחד. ו-50 שנה התבזבזו בשיג ושיח בין השמאל הלבן לבין הפלסטינים. אותו הדבר עם המזרחים. אף פעם לא היה שיח אמיתי בין האשכנזים לבין המזרחים. היה שיח בין אנשים כקבוצות, כיחידים, ולא בוא נאמר ארגונים גדול. כן. כן, בית המון, כן. אז אלה אנשים האלה. כן, ולכן אני אומר שיש סיכוי, יש סיכוי, לא, אני באמת, אני לא פסימיסט בנושא הזה, אני אופטימי מאוד, כי אני יודע שאנחנו חייבים להתעורר על החיים שלנו. אחרת, החיים של כולנו, גיהינום, ימשיך מכאן ועד לסוף העולם. לא הפלסטינים ולא המזרחים ולא האשכנזים. כשרע למזרחים ורע לפלסטינים, רע גם לעשירים. ולכן אני חושב שצריך להיווצר משהו שונה ממה שהיה. השימוש באשכנזים מזרחים זאתי המצאה של ההסתדרות הציונית והתנועה הציונית ושל המערכת הפוליטית. הנושא המזרחי, מעולם לא ידעתי שאני מזרחי. ואני הכרתי הרבה חבר'ה שלי אשכנזים שאף פעם הם לא ידעו שהם אשכנזים. הם ידעו שהם, בוא נאמר, שייכים לקבוצה אתנית מסוימת שהגיעה מרוסיה, מפולין, משאר המקומות, ואנחנו אותו דבר. השיח הזה של מזרחי אשכנזי זה שיח ש, איך אומרים, פמפמו אותו המערכות הפוליטיות והמערכות ש, איך אומרים, דאגו לכך שתהיה הבחנה בין שתי קבוצות. רק נגיד בהקשר הזה, אפרופו מה שאמרתם על תאמון, שמרדכי קופ נפטר לפני חודש, ובאמת תאמון היה אתר, מקום שבו, שאפשר את כל המפגשים האלה באופן כל כך טבעי ואורגני, בלי להגיד זה ככה וזה ככה, בלי הקטגוריות האלה, והמפגש הזה בין מזרחים, פועלים, צווארון כחול, בעלי בסטות בשוק מחנה יהודה, עם אינטלקטואלים וסופרים וחברי כנסת, יכול היה לקרות רק בתאמון ורק בירושלים של השנים האלה. אני לא מכירה עוד זירה אחת כזאת שקיימת, בוודאי לא היום, אבל גם במקומות אחרים. סליחה? גם אז לא. אני אומרת, גם אז לא הייתה קיימת, לא היה קיים מקום כזה שאפשר את כל המפגשים האלה, שבן אדם עם כיפה על הראש היה פותח את הבוקר עם מוכר פיגולים ממעלה הרחוב קרנצדורף, שהיה מגיע כל בוקר תאמון, והכל היה נורא נורא טבעי ובגובה העיניים, בלי שום מעמדות ובלי שום סגרגציה. וזה בעצם הדבר הזה, לזכותו של מרדכי קופ,
לזכותו של מרדכי קופ. רשם לנו בחוב, רשם לנו בחוב, ותמיד קרא את הניירות אחר כך, ולא קיבל על זה כסף, כי הוא לא רצה. טוב, אני רוצה להודות. אמא, זה קדוש. שמי סמדר נאב, קמינר. יש לי איזה שייכות לקמינר. המשפחה היקרה הזאתי, שהאוצר שלי, הראשון נועם, בן שלהם, דפנה ורובן, וטלי ומיכה, וכל המשפחות שלהם. אני, הערב הזה סופר מיוחד בשבילי, חלק מהמבצע הזה שאנחנו עושים, מתן וכרמל ואני ושותפים. בעצם הרצון האגואיסטי שלנו ושלי במיוחד זה להזכיר ולהגדיר את המורשת של נועם, ושהשמאל העצמאי, כמה שקטן וכמה שזה, אבל אני מאמינה שגם מעטים אנחנו צריכים להמשיך ובסוף ננצח. אז לכתוב לשמור את המורשת של נועם, והערב הזה הוא חלק מזה, אבל הוא היה נורא נורא מיוחד בשבילי. אני נורא רוצה להודות לענת שתמיד איתנו, ומה מהילדות עם נועם, ויש כאן חברים שלו מהילדות כמו איתן ואילן ו מי עוד? בכל אופן, ונועם זיו. אז ענתי מהחבורה הזאת וככה יצא לי להכיר אותם, תודה. ראובן, הרבה אהבה וכבוד, ואני שומעת את הסיפור שלך עם השמאל מכל מיני כיוונים, אז אל תאמינו רק למה שהוא אמר הערב. בכל אופן, על האהבה שלך למשפחת קמינר, אני דיברת איתי המון. זה תמיד אתה אומר. וג'וי, המון תודה, אנחנו כמו משפחה, כאמור שהיינו בפאלו אלטו, אז ג'וי ומרים אימצו אותנו, וזה מאוד מאוד לא טריוויאלי, אבל גם לפני זה היינו חברים, ואנחנו ממשיכים, ואפילו שנועם איננו, אנחנו ממשיכים. אז הרבה תודה שבאת, ושעשית את העבודה הזאת, והיה לי פשוט חלום להכיר אותך, ואני שמחה ומוחמאת, ושבת, והיה נורא מעניין. לא עם הכל הסכמתי, אבל עם אף אחד מכם לא עם הכל הסכמתי. אבל תודה. כאן יושבים חברים שלנו מחוץ מהמשפחה היקרה שלנו. היו כאן גם אחיות שלי, אבל הם עזבו כי הם קיבוצניקים מהצפון. אז חוץ מזה, משפחה. יש כאן חברים של נועם כאמור מהתיכון, יש כאן אנשי חברים של נועם מהעבודות השונות שהוא היה בהם, וכל פעם מחדש אנשים באים מהמעגלים האלה הלא מובהקים, הלא פוליטיים דווקא, זה נורא מחמם את הלב, אז זה שהגעתם זה המון תודה. ויש את עיקר החברים כאן שהם חברים, עם כל כמה שאנחנו קטנים, חברים בשלבים שונים במאבקים השונים, אז אם זה בשמאל הירושלמי של שנות ה-70 וה-80, ואם זה היה מאבקי הנשים שלנו ביחד, הקואליציית נשים והארגונים הנשיים השונים, והשמאל בכלל לא. אז המון המון תודה לכולכם שבאתם, אני מרגישה קשר אישי כמעט לכל אחד כאן. דבר אחרון שרציתי להגיד זה שכמו שמתן הזכיר, אנחנו בשנה האחרונה, אנחנו בשנה הבאה, באירוע בשנה הבאה, אנחנו נחגוג את תוצאת הספר שאנחנו עובדים עליו, שהוא ספר מאמרים על השמאל העצמאי בשנות ה-70 וה-80. יש כאן המון חברים שתורמים, בייחוד יש לנו מערכת מקסימה שכוללת את ג'וי ואת ענת ואת אריה ואת עוד בשרת שהלך כי הוא היה צריך להגיע לצפון, ואת מי שכחתי? ואותנו, מתן, כרמל ואני. אז עובדים איתנו המון על הספר. ואריה שהוא בכלל, כן, אוקיי.
נבהלתי, כי הוא חוט השדרה. אז אני רק מכינה את התיאבון שלכם, כי בשנה הבאה אנחנו כנראה נעשה משהו סביב זה, ובינתיים אולי נפנה לעזרתכם. אז בכל אופן, המון המון תודה. הערב הזה הוא כולו פוליטיקה, אבל אני חושבת, כמה חברות אמרו לי את זה, שמה שהביא הרבה מכם, ובטח גם אותנו, זה חוץ מהעניין, זה אהבה לנועם. אני חושבת שהיא מחברת המון מאיתנו, ועל זה גם תודה רבה.